שלום לכם צופים יקרים, אנחנו בחדשות הספורט. זהו שידורנו הראשון והוא יהיה חגיגי במיוחד לכבוד חנוכה. היום נערוך כתבות על שחקני הכדורגל הישראלים המשחקים בחו"ל. וכעת נתחיל עם השחקן יוסי בניון. בניון ב-1 בספטמבר חתם בארסנל. לאחר שיחה עם מאמנה ארסן ונגר. בניון שיחק במדי ארסנל בפעם הראשונה ב-10 בספטמבר, אז השלים 28 דקות וסייע לארסנל לנצח 1-0. את שערו הראשון כבש מול שרוסברי בגביע הליגה. נעבור לשחקן עדן בן בסט. עדן בן בסט הוא כדורגלן המשחק כחלוץ בקבוצת הכדורגל ברסט. את דרכו החל בקבוצת הנוער של הפועל חיפה. אם כבר בגיל הנערים עבר למחלקת הנוער של יריבה עירונית מכבי חיפה. ביוני 2011, ב-7 ביוני 2011 חתם בסט בקבוצת הכדורגל הצרפתית ברסט ל3 שנים. השחקן הבא הוא אלמוג כהן. אלמוג כהן גדל בבאר שבע. הוא החל את דרכו בכדורגל הישראלי בקבוצת הנוער של בית"ר נס נתניה. ובהמשך התקדם גם לקבוצת הנוער של המועדון, הידועה בפיתוח הכישרונות שלה. בסוף עונת 2009-2010 עבר כהן לקבוצת נירנברג הגרמנית, שמתחגת בבונדסליגה. בינואר 2011 הפקיע את שער הבכורה שלו בליגה הגרמנית, במשחק שהסתיים בניצחון 2-0 של נירנברג על המבורג. והשחקן הבא הוא איתי שכטר. איתי שכטר הוא כדורגלן ישראלי המשחק בעמדת החלוץ. לקראת עונת 2009-2010 חתם שכטר בשורותיה של הפועל תל אביב, תמורת סכום של כ$700,000. לוח משחקי התוצאות הם: הפועל עכו תארח את בית"ר ירושלים, ומ"ס אשדוד תארח את מכבי תל אביב. שיהיה לנו שבוע נעים. הסרטון שייך לירין בלסטרה וקורן פרנקל. ביי.